זה באמת, הבן אדם שינה שם אולי 400 פלואים. כאילו, כל בר מביא פלואו אחר. נדלת אותי, יורי. ריל. אני נדלתי את קנדריק כבר מזמן. פייל, אני לא מאפי איזה. ריל. בריאות. Fail on my fans and I walk with this guy. Another mistake living deep in my heart. Very not up and up my heart. Oh, my last player standing. אתם לא צריכים לזה שהחלמתי את גן.